שלום לכם, אתם איתנו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים, לא מתווכים, לא פרשנים, שואלים את העם, קבלו תשובות נקודתיות אמיתיות, לא כמעט. ואנחנו עכשיו כמובן עם הבחירות שמתקרבות ורוצים לדעת מה קורה פה בתל אביב, מה מצביעים, ופה תקבלו תשובות אמיתיות, לא אולי דרך אינטרנט, דרך סוקר ששאל. האדם שהולך להצביע יגיד לכם, פה עכשיו בתל אביב, משאל עם, בחירות, ערוץ 20, מתחילים. ואנחנו מתחילים כאן בתל אביב עם דור. דור, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם, מה שלומכם? דור, המלאו הכי טעים בעולם זה אתה. אמת ויציב. תגיד לי, דור, מה תצביע בבחירות? אתה יודע כבר? אני יודע למי אני אצביע. אז תגלה לי בסוד, אף אחד לא יסוד, אף אחד לא ישמע. לא, אף אחד לא ישמע עם המצלמה הזאת. אני רק יכול להגיד לך שטוב לי ואין לי תלונות. זאת אומרת, אם תורך תלונות, אתה כנראה הולך על האות ב', י', ב', י', וכל זה, נכון? לא יודע. אתה יודע, אנחנו אומרים מה שיהיה, יהיה. אני חושב שטוב לי, ברוך השם. אם טוב, אז אתה הולך להשאיר את מה שקיים. אתה הולך להשאיר את מה שקיים. אתה משאיר את מה שקיים, עודדי? אני רק שואל שאלות. אני שואל שאלות. אף אחד לא יודע. מה אתה פחד? מה, אני היית פחדן? חס וחלילה. מה אתה מצביע? אני מצביע על המלאווח, המגולגלאווח בקרמל, חברים. אתה הולך על הבית? בית י' בית? טוב לי. טוב לה. הוא רמז שהוא הולך להצביע, ביבי. הוא מפחד, לא רוצה שיבוא הקליינטים. הבנתי. מה שלומך, צדיק? נשמע, הכל בסדר. איך קוראים לך? אני אדיר. אדיר, בן כמה אתה? אני בן 18, ואיזה ים? בן 18. 18 מצביעים בבחירות? כן. אז מה מצביעים? רק ביבי, רק ביבי. רק ביבי, חברים, רק ביבי. השם שלך? ים. מה? שמך? יב? ים. ים ואתה? אני אדיר. ים ואדיר, שניכם מצביעים ליכוד. כן, כמובן. מדוע, תסבירו. אין על ביבי, וואלה, בזכותו אנחנו יוצאים מהקורונה, הביא לנו את החיסונים, אין מלך כזה. חיסונים, הוציא אותנו מהקורונה. הוא גם חושב, הוא לא אומר את זה, הוא מתבייש, הוא לא... רק ליכוד, רק ליכוד. רק מחל, חברים. תבחרו חכם, אל תזרקו את הכל שלכם לפח, אל תבחרו בגנץ, הוא סתם בוגד. לא יפה, לא להגיד, לא, אנחנו לא אומרים דברים כאלה. נסנן את זה אחר כך. אנחנו נערוך את זה החוצה. אתה אומר ליכוד, גמרנו. יאללה, בואי. שידור חי ונושם. שלום. מה שלומך? מה שלומך? הכל מעולה, הכל מעולה. שלומך בישראל? דור. דור. רגע, לא קוראים דור. תגיד לי, דור, מה אתה אומר, מה נצביע בבחירות? אתה לא יודע מה לעשות. תגיד לך איזה רעיון? כן, שר. אוקיי, גדעון שר, תקווה חדשה. כן. למה? תסביר רק למה. אלטרנטיבה חדשה לימין. אוקיי, וגם אשתך? גם אשתך? אני מקווה. תן לי, אני אצא פוליטיקאי מול אשתי. את גם שר אשתו? כמו בעלך, עם שר? אותו דבר, איך קוראים לה? ענבר. ענבר גם שר, תרשום ענבר שר. תודה יקירי. תודה רבה, תודה. שנייה, מה שמך? קודם איתה, מה שמך? רוזי חג'בי. רוזי חג'בי הצדיקה. בעלך חכיר, לאט לאט, אחד. רוזי חג'בי, מה מצביעים בבחירות? ליכודניק, מה, ברור. למה? תסביר אבל למה? כי אני ליכודניק, מינקותה. וזה מה שלמדת והיא לא משנים. אסור לשנות. אסור לשנות. אוקיי, למה אסור לשנות? ככה גדלתי, זה מהנקותה, בוורידים, זה ליכודניקים. ליכוד ביבי. יאללה, בוא נלך לבעלך, בוא נלך מה קורה עם בעלך. חברים, רגע, מה שלומך, אמר חג'בי? תודה, בסדר גמור. שמך בישראל? יעקב חג'בי. יעקב חג'בי, אשתך אמרה שמצביעה לליכוד. מה אתה מצביע? גם. למה? שלום בית, מה זה? לא, אבל עכשיו באמת למה? לא, האמת היא שאני מאמין בו, וחושב שהוא עשה מעשים טובים, וצריך לתת לו להמשיך. יפה, אמר. והוא רוצה. הוא אמר שהוא רוצה. כדי שתרוויח אותו. הוא סיפר שהוא רוצה. בסדר, אז ביבי. ביבי סגרנו. כן, כן. שלום, מה שלומך? שלום. שמך בישראל? מאי. מאי, בת כמה את? 20. 20. תהיה בריא. השם יזכה. גם אותך, אמן. אמן. מאי, בת כמה את? 20? 20. מה אתה תצביעי בבחירות הקרובות? את האמת שאני לא מצביעה. פתק לבן. פתק לבן. למה? ככה. כי אני לא מבינה בזה מספיק. בן כמה אתה? אני בן 16. בן כמה את? 21. 21. איך קוראים לה? שירי. איך? שירי. שירי, שירי. שירי, מה אתה תצביעי, שירי? ליאיר לפיד. יאיר לפיד, יש עתיד. יש עתיד. למה יאיר לפיד יש עתיד? כי זה הבחירה שלי. אוקיי, אבל לא, יש איזו סיבה, קשורה אליו, המצב. יותר טוב מביבי. יותר טוב מביבי. אז יש עתיד, יש עתיד. יפה, לי מה שהיא אמרה. יפה מאוד. כל הכבוד. שלום לך, יקירי, חיכיתי לך כל היום, אל תלך. אתה פוגע בי. איך קוראים לך? מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? נועה. נועה, בת כמה את? 16. 16, מלאו לנער. שלום, מה שלומך? אהלן, הכל טוב. שמך בישראל?
רונית. איך? רונית. רונית, מה תצביעי בבחירות? לא יודעת, לא החלטתי. בערך, תני לי איזה כיוון, כיוון, כיוון. לא יודעת. לא יודעים? לא, לא. לא, לא החלטת עוד? חבל, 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 חבל. הנה, או, תעצרו, בן כמה את? אני בת 15 וחצי. אה, יופי, בת כמה את? שלום, מה שלומך? 20, אהלן, מה נשמע? מה שלומך? שמך בישראל? מירי. מירי, מירי. המזרחים על האצבע. כן. אשכנזי תופס את המזרחים ככה על האצבע. וואי. בגלל זה המזרחים למטה, אשכנזים למעלה. מה, איך קוראים לך? ישראל. מה תצביע ישראל? מרץ! וואו, וואו. תרשום ישראל מרץ. איך, מה את אומרת? ביבי, ביבי. מה שמך אמרת? מירי. מירי ביבי. למה ביבי? לא יודעת, יש מישהו אחר יותר נורמלי. הוא אומר מרץ, הוא אומר מרץ. אין מישהו אחר. הבנתי. הוא היחידי שיכול... בלבלתי כבר, נהיה לי בלקאוט. לא, הוא אמר מרץ משהו בגלל זה. לא, לא, לא. רק ביבי. רק ביבי. מה שמך? ליאת. ליאת? מה, אתה תצביעי גם ביבי כמו אימא? אני לא. מה, מה? אני עוד לא סגורה על זה, אבל... תהיי כיוון. אני חושבת שצריך שינוי. מה, איזה שינוי? למה? איזה כיוון? אני לא סגורה, אני לא רוצה להגיד סתם. אין לך בינתיים תשובה? אין לי תשובה, אבל ביבי לא. מה שמך, אדוני? מה שלך? בסדר, תודה. מה שלומך? תזכיר את השם שלך? בקר, גסר. אז מה תצביע? רשימה משותפת? לא, לא, מצביע לש"ס. או, הכי טוב, למה ש"ס? ככה, זה הם הכי בן אדם, זה הוא. אריה דרעי. אריה דרעי. זה מפתיע. עכשיו אתכם... זה מפתיע, זה מפתיע. אבו מאזן וביבי עכשיו יחד. אז אריה דרעי הכי טוב? הכי טוב, רק דרעי. ש"ס, וגמרנו. לא טיבי ולא טיזי ולא טיבי. הכנעת אותי, ש"ס, גמרנו. בוא רגע, מה שלומך? מה שלומך? קיריל. קצת? קיריל. קיריל, בן כמה אתה? 25. מה תצביע בבחירות? אני לא מצביע. למה? לא מאמין. פתק לבן. מה זה? פתק לבן. לא הולך, אבל... לא הולך, הבנתי. טוב, בסדר, זכותך. מי רצה? מי? הנה, אדון. אדוני, מה שלומך? תודה רבה. שלומך בישראל. אלברט.